תוכנית נועם פועלת משנת 2006 ומקדמת צעירים מוכשרים מהמגזר הערבי בצפון הארץ ללימודי הנדסה ומדעים ושילובם במקומות תעסוקה איכותיים במסגרת התעשייה הישראלית. אני אישית רואה בפרויקט הזה צעד מבורך המקדם את האינטגרציה של האוכלוסייה הערבית בחברה הישראלית. כולי תקווה שנלמוד פה ונצליח כולנו ונהיה מצטיינים וגם נקלוט לפקולטות העליונות פה ונגשם את החלומות שלנו. החלום שלי שהרבה מכם יהיו יזמים. אני חולם שיהיה ביל גייטס באחד הכפרים. אני חולם שחלק מכם יעשו מפעלים ויעשו עבודה לאחרים. שיהיו בעלי בתים, שיהיו בעלי עסקים. ואני מחכה ליום שאתם תצאו ולכל אחד יהיה עבודה חכמה, מפרנסת, שמביאה גם כסף טוב וגם גאווה וגם שכל. ותזכרו, יש הרבה אומץ עליכם, רק בהצלחה. כעבור 7 שנות פעילות, התברכנו ב-280 סטודנטים לומדים, 56 מצטיינים ו-100 בוגרים. התוכנית הפכה חזון למציאות, והגשימה את חלומם של רבים מבני הנוער. אני אדם מואסי, מכפר פרדיס, במחזור ה' מתוכנית נועם. אני עכשיו בן 21 וכבר שנה שלישית בהנדסת חשמל בטכניון. עובד בחברת אינטל כבר, התחלתי לפני חודש. אני לא יודע אם יש משהו יותר טוב מזה. וזה כמובן בזכות לתוכנית נועם שנתנה לי את כל הבסיס שאני צריך ללמוד, בלי לדאוג לשום דבר אחר, לא לעבוד במשרות אחרות. לא להביא כסף, לא לדאוג לעבודה או משהו, הם פשוט נתנו לי את הכל, רק תלמד ותוציא את הפוטנציאל שלך. אני סרחן אלמותנה מכפר נחף, לומד מדעי מחשב, שנה שלישית בטכניון, תוכנית נועם. היום יש לי המתנה שאני קם בבוקר ובא לאינטל בבוקר, כל יום נכנס לחדר אוכל, יש שם ארוחת בוקר. לפני שאני נכנס לקוביה, אני אומר שלום לחברים, למנהל. למצוא אנשים טובים זה תמיד קשה. לא סתם שמחנו לקחת את סירחן, כאן בתור סטודנט שהוא סטודנט מצטיין. אני חושב שזה בעצם המוטיבציה הגדולה של אינטל. לקחת סטודנטים כמה שיותר חזקים, ובהנחה שהם באמת עושים עבודה טובה ואנחנו מכירים אותם יותר לעומק, להעסיק אותם בסיום התקופה הזו במשרה מלאה. רבים מבוגרי התוכנית השתלבו בחברות ההייטק ובחברות נוספות בתעשייה. אני שם, אני עובד בצ'ק פוינט, לומד בינתיים תואר במדעי המחשב בטכניון וגם לומד בתוכנית נועם. אחרי שהתקבלתי לעבוד בצ'ק פוינט, קיבלתי על עצמי יותר אחריות וגם נתן לי יותר מוטיבציה. התחלתי להשקיע בלימודים יותר ממה שהשקעתי מקודם. יחס מאוד מכבד, יחס מאוד מקצועי וזה מה שאני בדיוק מחפש במקום העבודה. בשבילי תוכנית נעם הייתה פריצת דרך. בזכות התוכנית הצלחתי להגיע לכל מה שהגעתי אליו. מי שתמיד חיזק את השאיפות שלי זה גברת שירלי יוגב, מנהלת תוכנית נעם, שהייתה תמיד לצידי ותמיד הייתה מעודדת אותי ומראה לי שהכל אפשרי וכל השאיפות שלי אפשריות תמיד. השאיפה להצליח ולהצטיין מניעה את כל משתתפי התוכנית, והחוויה האקדמית עוברת ממחזור למחזור. אז אני חלף קרידין, אני בוגר המחזור הראשון של תוכנית נועם, ואני סטודנט בשנה השישית ללימודי הרפואה שלי בטכניון. ובעצם אני מחכה בחיליון עיניים בספטמבר, עם תום מבחני הגמר שלי אני אוכל להתחיל להתהדר בתואר דוקטור למדעי הרפואה. ההזמנה הזאת היא מרגשת מאין כמותה בעבורי. דווקא בסוף מסע הלימודים שלי אני חוזר לנקודת המוצא. זה ממש פיקנטי, זה מרגש. אני נזכר בעצמי בדיוק באותם עמדות כמו שלכם. כמובן שרובצת על הכתפיים שלי אחריות כבדה מאוד לייצג את הפקולטה לרפואה. קוראים לי שהד טהה מנצרת. אני לומדת ביוטכנולוגיה ומזון, כבר שנה אחרונה, סמסטר אחרון. אני בוגרת מחזור ב' בתוכנית נועם, שאני מאוד גאה שאני הייתי חלק בתוכנית זו.
והיום, כבוגרת, אני מרגישה אחריות ברצון רב לעזור עכשיו לסטודנטים הצעירים שמתחילים עכשיו את הדרך במכינה ובתוכנית נועם, לשתף אותם בחוויות שעברתי ובכל הניסיון שלי שעברתי. אני עבדתי במעבדת אימונולוגיה בבית חולים רמב״ם, כבר משנה ב' שלי בלימודים בתואר ראשון, ועד עכשיו אני עובדת אחרי 5 שנים של לימוד, ואני מאוד מרוצה איתם, והם תמיד גם מחזירים לי כבוד והערכה. וכמובן אני גם רוצה לקדם את החברה שלי, לעזור ולתרום ולהיות מודל לחיקוי לכל בן אדם או להרבה אנשים. שמי שעדי חוסן, בוגר תוכנית נועם, מחזור ב', מהנדס אזרחי. בבוקר אני בא עם שמחה וחוזרים בסוף היום עם המון מחשבה למחר. כשקיבלתי את השיחה הטלפונית לפני 5 שנים משירלי, בדיוק הייתי כמו כל פועל שהוא באתר פה. הודיעו לי שאני התקבלתי לתוכנית של נועם, זה סובב את כל העולם 180 מעלות, ובמקום להיות איזשהו תפסן או עוזר באתר בנייה, עכשיו אני מנהל של אתר. אנחנו גאים במיוחד בתוכנית של נועם. זו תוכנית שמאפשרת לבני נוער מהמגזר הערבי להתחרות על קבלה לפקולטות הטובות ביותר בטכניון. בני הנוער הללו הצליחו להשתלב בטכניון בפקולטות מובילות, להצטיין בלימודיהם. אין לי כל ספק שחינוך וחינוך באיכות מעולה, כמו שהטכניון יודע לתת, פותחת את הדרך בפני אותם צעירים למקצוע מכובד יותר, לתרומה לקהילה ובעקבות כך לתרומה למדינה. היום, לאחר קליטת 8 מחזורים, יכולה תוכנית נועם להעיד בגאווה על בוגריה המסיימים את לימודיהם בהצלחה ומשתלבים בתעשייה הישראלית מתוך שוויון אמיתי בחברה הישראלית. נועם זה לא רק בזמן הלימודים, לא אחרי שמסיימים את התואר. נועם זה אחרי השתלבות בדרך העסקית. נועם לכל החיים.